בעצם בסיני. מ-2009 מתפתחת תעשייה של עינויים תמורת כופר. מבריחים הבדואים, רואים כי טוב, מבינים שיש פה פוטנציאל לקבל כסף לא רק מדמי ההברחה של $1,000 לראש, או $2,000 לראש, תלוי בשוק, בהיצע ובביקוש באותו הרגע. הם בעצם קולעים מבקשי המקלט, בעיקר אריתראים, קולעים אותם, מענים אותם עינויים קשים מאוד, מאוד, וגובים דמי כופר עבור השחרור שלהם. אז מתפתחת תעשיית ענק, תעשייה מטורפת של עינויים תמורת כופר. הבדואים, מהלך 2012, רואים את החומה, את הגדר הולכת ונבנית. רואים שהמיליונים והמיליארדים שהם גלגלו מ-2009 הולכים ונגמרים, כי עוד מעט מבקשי המקלט יבינו שהנתיב הזה הוא פחות כדאי ואי אפשר להיכנס לישראל. מה הם מתחילים לעשות? מתחילים לחטוף. פה בחוץ, עכשיו בקבלת קהל שאנחנו נצא, יש פה אנשים שלא חלמו, לא ידעו מה זה ישראל, שנחטפו מחרטום עם שק על הראש, שנחטפו ממחנות פליטים בסודן, אריתראים, שישבו במחנות פליטים בסודן, ונחטפו. יושבים אנשים עכשיו בכלא הישראלי, במתקן מטורף, באמצע המדבר, אנשים שראו את הפרות שלהם. ויום אחד בא שבט הרשיידה, והכניס אותם למסעית, ובמשך שבועיים היו בדרכים, ואז הם מוצאים את עצמם באמצע המדבר, סיני, באיזה חושה, כבולים, תלויים מהידיים, עם פלסטיק על הגוף שלהם, עם שוקים חשמליים, עם אונסים קבוצתיים, זוועות עולם שלא ברור, שמתרחשות עכשיו שאנחנו מדברים. עכשיו שאנחנו מדברים יש שם 200 בני אדם. איזה צוותים, צוותי צילום לא נכנסו לשם כבר. כולם היו שם. כולם יודעים מה קורה שם. האירופאים יודעים, האמריקאים יודעים, ממשלת ישראל יודעת, והמצרים יודעים, כולם יודעים. מה זה? זה מטורף. והרבה מהם נחטפו. אז מי שיושב היום בכלא זה אנשים שנחטפו.